צורכים דף זין. גם כן בערך 16-17 שורות מלמעלה בנקודותיים. אומר רב ברבון, אומר רב, הפת שעיפשה, אדם שמוצא פת מעופשת, עם עובש, בארגז של הלחם, כיוון שרבתה מצא, מותרת. מה זה רבתה מצא? עכשיו הגמרא מבינה שבתיבה הזאת השתמשו במצות יותר מחמץ. איך אדם? אילי מדיע דבא לחמצי, הוא מזהה את הלחם, הוא יודע שזה לחם חמץ. כי רבתה מצא מייבה. זה לא בטל ברור, אלא, דולא ידין הם באי חמצו, היא מצאו. יש לו לחם מאופש, והוא לא יודע אם זה לחם, חמץ או מצא. מהי איירה כי רבתה מצא? אפילו כי לא רבתה מצא נמת צריכים להתיר. למה? נזיל בתר בשרו. כבר נראה שכל פעם שאדם רגיל להשתמש באיזה מקום, לפי הסדר, ראשון ראשון ואחרון אחרון, אז אני תולה ואומר שהלחם הזה בא אחרון. למשל כאן, בארגז לחם, אדם רגיל לאכול קודם כל את הלחם הישר, ואחר כך את החדש. זאת אומרת, לאכול ראשון ראשון. נמצא שמה הלחם האחרון שנשאר כאן כנראה? הלחם של מצה. אז למה אתה צריך להגיד רבתה מצה? בין כך, תלך אחר האחרון ותגיד שזה מצה, ולא חמץ. ראיה לזה. מי לא תנען, אדם היה לוקח את כל הכסף של המייסר שני שלו, ועולה לירושלים וקונה בזה בשר. אז מאות שנמצאו לפני סוחרי בהמה, כל השנה, לעולם מעשר, כי רוב הכסף שעומד לפני סוחרי הבהמה זה כסף של מייסר. אם זה נמצא בהר הבית, חולי, כי רוב הכסף סתם שמסתובב בהר הבית, ברוב השנה, זה חולי, זה לא מעשרות. בירושלים, בשאר העיר חוץ מהר הבית, בשעת הרגל מעשר, בשאר ימות השנה חולי. מה ההבדל? רוב ימות השנה יש שם כסף חולי, אבל בימי הרגל רוב הכסף הוא כסף מעשר. אז מה? תלך אחרי רוב השנה. ואומר רב שמעיה בר זעירא, מה איתם? הואיל ושווקי ירושלים עשויים להתכבד בכל יום, כל יום היו מנקים את השווקים בירושלים. אז אם כן, אם מצאנו היום ברגל כסף, זה ודאי נפל ברגל. רוב הכסף של הרגל זה כסף מעשר, כי באים אנשים מכל הארץ עם כספי המעשרות שלהם לירושלים. אמרינן, כמוי, כמוי, אז ללי, הראשונים, ראשונים הלכו, והנה הכי נינינו. אז אם כן, אוכנה מבמצא הזאת שמצאנו את הלחם המאופש בארגז לחם, נעימה, כמו, כמו, עוזים. והי, הלחם הזה, דעידנו. וגם כאן זה כמו שווקי ירושלים. כי הרי מסתום מבן אדם בדק את הארגז לחם שלו לפני פסח, וראה שלא נשאר שם חמץ. הגמרא שעין אוכד עיפושה מוכיח עליה, יש עובש, זה מוכיח שזה כבר ישן. עיפושה מוכיח עליה כי רבתה מצא מיה, והרי זה מוכח שזה חמץ. אומר רבי, פירוש חדש, לא תימא שרבתה מצא שיש כאן רוב לחם מצא, אלא אם שרבו ימי מצא אילויה, כבר עברו כמה ימים טובים של פסח. יחי פשיט, למה לא נגיד שזה חמצה? עונה גמרא, לא צריך את היפושה מרובה. מלא מלא היפוש. מה עוד את תאי מכיוון די היפושה מרובה? הגלה ימילתה. זה ודאי חומץ מעל יהו. כל כך ישן, כל כך הרבה היפוש, זה ודאי ישן, זה ודאי חמץ. חומש מלון שאני אומר משהו אחר. כיוון שרבו ימי מצא אילויה, וכבר ראוי שזה יהיה לזה היפוש, איך הגיע כל כך הרבה היפוש? אמרינה, כל יומה ויומה נהם חמים מאופו. הוא אפה לחם חם. כשאתה שם לחם חם על לחם ישן, מה קורה? ושוד אילויו, ואפ שוטפי, זה מרבה את היפוש מהלחם שהתחיל להתאפש. לכן היא מאופשת מאוד הרבה. אבל האמת היא שיש לה דין של מצה ולא חמץ. טוב, עכשיו הגמרא שואלת על עצם היסוד שאמרנו כאן, ומי יזלין אל בתר בשרו? האם הולכים אחרי המצב האחרון?
ואותן יהיה רבי יוסי בר יהודה אומר, תיבה שנשתמשו בה מאות חולים, עם כסף של חולים, ואחר כך עם האות של מעשר, עם רוב חולים, עם רוב הכסף הוא חולים, אז שאתה מוצא בכסף, חולים. עם רוב מעשר או מעשר, למה? והמיינז, לבוס ארבע עשרו, הכסף האחרון שהשתמשו בו, אם השתמשו לאחרונה במעשר, תגיד שזה מעשר? אומר רב נחמן בר יצחוק, אוכל מעסקינן, כגון שנשתמשו בה מאות חולים, ומאות מעשר, ואין ידוע איזה מן בסוף. לכן אני אומר לחומרה. רב זביד אמר, כגון שנשתמשו בה ציבורים ציבורים. מה הכוונה? היו שם ערימות של חולין וערימות של מעשר, ואחר כך מצאת שם מטבע, אתה לא יודע מאיזה ערימה, אז לא שייך להגיד בוסר בשרו. רב פופה אמר, כגון דהשתקח בגומו, מצאת המטבע הזה באיזה סדק כאן, באיזה גומה שם בטבע, שאז אני אומר, אי אפשר ללכת בוסר בשרו, כי כמה שזה נמצא בתוך הגומה, אולי זה ישן? עד כאן. אומר רב יהודה, הבודק, מי שבודק חמץ בליל י' צריך שיברך, צריך לברך. מה עם מבורך? רב פופי משמי לרובי אמר, לבער חמץ שר קידשנו במצוותיו וציוונו לבער חמץ. רב פופי אמר משמי לרובי, אל ביעור חמץ. קודם כל זה ברור כאן הגמרא שהנוסח הוא ביעור ולא בדיקה. למה ביעור? אז הראש אומר שהשלב של הבדיקה של החמץ זה שלב מקדים לביעור החמץ. על ידי שאני בודק ומחפש, אני אקח את כל מה שמצאתי ואבער מחר, אז זה חלק מהביעור. בכל אופן, מה הוויכוח? אומרת הגמרא, בלב הער כולן מלופליגי דוודאי להבו משמע. כשאדם מברך לבאר חמץ, ודאי הכוונה שהוא עומד לבאר. מה הוויכוח? כי פליגי ועל ביעור. מר סבר מיקור משמע. על ביעור שאני עומד לבאר. מר סבר, כשאתה אומר על ביעור, להבו, סליחה, מר סבר מיקור משמע. ומר סבר להבו משמע. הראשון אומר, מיקורי, כשאת אומר על ביור, זה כאילו כבר ביארת. זה לא נכון, הרי אתה מברך לפני עשיית המצווה, לא אחריה. ומר סבר, כשאתה אומר על ביור, גם כן משמע להבו. אז ממילא, מי שאומר על ביור חמץ, הוא מתכוון שאפשר לברך גם לבאר וגם על ביור. ומי שאומר לבאר, אומר שאי אפשר לברך על ביור חמץ. מיתווה. ברוך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. זה מברכים לפני המילה. רואים מכאן שעל להבו. עונה הגמרא. אז שואלת המראה, אוסום נאמה, אוסום איכנה. מה אתה רוצה שנגיד שם במקום על המילה? נאמה למול? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו למול? המועל מחזיק את הסכין, מישהו ציווה אותו למול? מה, לא סגי את אליו אי הוא מהיל? לא מספיק שלא הוא ימול? מה, חסרים מועלים במדינה? שאני אומר למול משמע שזה מצווה שמוטלת עליי, כמו תפילין. אדם מברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. כי זה מצווה שמוטלת עליו אישית, אף אחד לא יכול לעשות את זה בשבילו. אבל כאן, שהמועל מעל, מה אתה מעל? טוב. אומרת המראה, אבי הבן מייקל למאמר, כן? על אבי הבן מוטל את המצווה למול. עונה גמרא אינו חנאמה, אבי הבן אולי באמת יברך, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו למול. אבל אדם אחר שלא יכול לברך למול, אין ברירה. הוא יכול, חייב, לברך על המילה. אפילו שזה קצת משמע לשאובה. כי כיוון, אז יוצא פה צירוף. דבר שמוטל עליי, ואני אברך ל, בסדר גמור, אני אברך על, אני אומר, סליחה, על משמע שכבר עשית, לא תברך על. אבל מצווה שלא מוטלת דווקא עליי, כשאני מברך על, לא מוכח שזה כבר היה, אלא אני מתכוון לברך על העניין הכללי של מילה, שאני עומד לעשות.
טוב. מית וברוך השם קידשנו במצוותיו וציוונו על השחיטה. שאתה אומר, או סמנם, איך אין נעימה, איך הוא יגיד? נעימה לשחוט? וכי מה? מוטל עליו לשחוט? לא יישג יד אל אביו שוחט? אל תשחוט, אל תאכל בשר. אין לך ציווי לשחוט. שאתה אומר, הפסח וקודשים, כשאדם שוחט פסח, הוא חייב לשחוט פסח, יש לו מצווה. כשאדם שוחט קודשים, הוא חייב להביא קורבן. אז מה יקל למה? אין אוכל נאמה. בקורבן פסח, אולי יגידו, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשחוט את הפסח, את הזבח. מיתווה. העושה לולב לעצמו מברך שחיינו וקיימנו וגיינו לזמן הזה. כשהוא גומר לקשור, מברך שחיינו. אנחנו לא נוהגים ככה היום. נטלו לצאת בו, אומר, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, על נטילת לולב. למה על? רואים בפורש שעל משמע שהוא הולך לעשות, אפילו שזה מצווה שבגופו. עונה הגמרא, שם זה שונה, שאני אוסם דה בידנה דה אגבה או נוף אגבה. כשהורים את הלולב כבר יצא ידי חובה. לכן הוא באמת מברך על נטילת לולב, שכבר עשינו את מצוות לולב. שואלת הגמרא, איך כתוב בברייתא? נטלו לצאת בו, מה זה לצאת בו? יצא בו מבו אלי. ואתה אמרת, אתה צודק, אין לו חנמי. היה צריך להיות כתוב נטלו ויצא בו. למה כתוב לצאת בו? שום דקה בו אלה מסנה סעיף. לישב בסוכו, תונר יש אינם אלו צזבוי. שמה כתוב בסעיף? דקטוני סעיף. העושה סוכה לעצמו, גמר לבנות הסוכה, לפני סוכות. אומר, ברוך אתה השם שחיינו וקיימנו וגיינו לזמן הזה. נכנס לישב בה, אומר ברוך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לישב בסוכה. אז כיוון שפה רצו לכתוב נכנס לישב, כך גם למעלה כתבנו נטלו לצאת. מסכם את הגמרא והלכסה על ביור חמץ. אז איך שרש"י לומד? שהכוונה שגם על ביור חמץ זה נוסח שמשמע ממנו להבא. טוב, אומרת הגמרא, אני כולה על מי קורא בעין על נברוכת. כולם מסכימים שאדם עושה מצווה, צריך לברך לפני המצווה. מנולון. עונה הגמרא, אומר רבי יהודה, אומר שמואל. כל המצוות מברך עליהן, עובר על העשייתן. למה הוא אומר עובר? מתכוון להגיד, לפני. מי אמר שהמילה עובר, המשמעות שלה זה לפני? מהי משמע דהי עובר לישנה דקדומהו? אמר רב נחמן בריצרו גדור אמר קרו ויורו צחימץ דרך הקיקו ויעבר הסקושי. זה זה שהלך לבשר לדוד את מיטת אבשלום. אז כתוב ויעבור שהוא בא לפניו. אבא יאמר מאוכה והוא עבר לפני אצל יעקב אבינו שהוא עבר לפני אנשים והילדים. ויבו יסיים הם מאוכב ויעבור מלכם לפניהם והשם בראשם. רואים שיעבור זה לפני. אומר הריטבו, למה שמואל צריך להגיד עובר? שיגיד לפני. כי רוצה ללמד אותך שזה צריך להיות צמוד למצווה, לא מספיק שזה לפני. בי רב אמרה, חוץ מן הטבילו ושויפו, שבהם מברכים אחרי הטבילה ואחרי התקיעה. שואת המראה, בישלם את טבילו, דקת גברי לא יחוזי. יש מקרים של טבילה, שאדם לא יכול לברך לפני הטבילה. רש"י נותן דוגמה למשל בלקרי. לפני הטבילה, איך הוא יברך? אסור לבלקרי לברך. טובל, ואחר כך מברך. תוסות לעומת זה מביא בשם רבינו חננאל, בשם הגוהם, שמדובר בטבילת גר. גר שבא להתגייר לפני הטבילה, עוד לא יהודי, איך יכול להגיד וציוונו? לכן טובל, אחר כך מברך. אל השופר, מה הייתה עם... אגב, תוסות מביא שאותו היום בנטילת ידיים. כיוון שאדם שיצא מבית הכיסא לא יכול לברך ואחר כך ליטול, אז תקנו שכל הנטילות קודם ליטול ואחר כך יברך. ואחר כך ינגב. טוב. וכי הייתה עם... אז בכל אופן, על השופר מה יתאימה? למה שיתקע ואחר כך יברך? וכי יתאימה משום דיל ומקלקלות תקיעו, אולי לא תצא תקיעה טובה,
יחי אפילו שחיטה או מילה נמי, גם כן נגיד, שלא יברך, אולי תצא שחיטה לא טובה, אולי מילה לא טובה. אלא גמרא חוזרת בה, אלא אומר רב חסדא, חוץ מנתבי לו בלבד יתמר. טעות, שופר נכנס כאן בשיבוש. תני לה מאוכל, טבל ועלה, בעלייתו אומר, ברוך השם, קדשנו במצוותיו, וציוונו על התבילו. חוזרים למשנה. עמדנו במשנה שבודקים לאור הנר, ולא הנמילה, שדווקא נר. אז הגמרא אומרת, אסמכת. אמר רב חסדא, למדנו מציאה ממציאה, ומציאה מחיפוש וחיפוש מחיפוש וחיפוש מנרות ונרות מנר. מציאה ממציאה כתיב. כתיב אוכל שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם. טוב, מה זה יימצא? כתיב הטעם אצל מנשה שחיפש בסקים של האחים, ויחפש בגדול החל ובקטון קילה, וימצא הגביע במתחת בנימין. נמצינו שמציאה וחיפוש זה שייך. ומציאה מחיפוש דידי. וחיפוש מנרות. דכתיב, בעת ההיא יחפש את ירושלים בנרות. כוונה שהקדוש ברוך הוא יחפש את העוונות של ירושלים. ונרות מנר, דכתיב, נר השם נשמת אדם חופש כל חדרי בטן. למה צריכים את זה? הגמרא עוד מעט תסביר. תנא דבי רבי שמואל. לילי י' ד' בודקין את החמץ לאור הנר, דווקא נר, אף על פי שאין ראיה לדבר, זכר לדבר, שנאמר שבעת ימים שאור לא יימצא, ואומר ויחפש בגדול החלו בקטון קילה, ויימצא, ואומר בעת ההיא יחפש את ירושלים בנרות, ואומר נר השם נשמסו בום חופש כל חדרי. מה היא ואומר? למה צריכים את הפסוק האחרון של נר? חי תאימה, היי בעת ההיא, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני אחפש את ירושלים בנרות, כולי ידקו, אמר החמונה, לא בדיק נלה בירושלים בנאור הדה אבוקו, דה נפיש נאור הטובו, אלא בנאור הדה שרוק, דה זוטה נהר הטפי. דה אבון רבה, משתקח, ואבון זוטה לא משתקח. אולי נגיד כך, שם שהכוונה נרות זה לחפש אבונות. אז להפך, האמת היא שאבונות אפשר למצוא עם אבוקה, אז מוצאים יותר אותו. זה חיפוש יותר מוצלח. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני מעדיף לחפש בנרות, כדי שאת העברות הקטנות אני לא אמצא. נתרגם את הגמרא. היי, בעת ההיא, כולה הוא. זה כולה, זה קורון הרחמונה. שהתורה רוצה להקל, שהיא אומרת, לא בדיקנה לו בירושלים, אני לא אבדק בירושלים, באור של אבוקה, שזה הרבה אור. אלא בנאור הדשרגה, באור של נר, דזוטה נאור ירדפי. ואז מה נרוויח? דאבון גדול משתקח, ואבון קטן לא יימצא. לכן מביאים את הפסוק השני, תושמע נר השם נשמת אדם, רואים שהנר הוא המחפש המוצלח. תונו רבונו, אין בודקים לא לאור החמה, ולא לאור הלבנה, ולא לאור האבוקה, אלא לאור הנר, פני שאור הנר יפה לבדיקה. והגמרא עוד מעט תסביר מה מיוחד בנר. ואף על פי שאין ראיה לדבר, זכר לדבר שנאמר, שבע סיומים, שאור לא ימוצא בבותיכם, ואומר ויחפש בגדול החל, וכתום קהילה וימצא, ואומר בעת ההיא יחפש את ירושלים בנרות, ואומר נר השם נשמסו לו מחופש כל חדרי בוטן. טוב, אמרת שאור החמה לא טוב. היי, אור החמה יחדם, הנה אם בחצר פתוחה, או מהרוב החצר אינה צריכה בדיקה מפני האור, שהאורבים מצויים שם והם אוכלים את כל החמץ. אלא בהחסדרה, כמו חדר מרפסת מקורה כזאת, או מהרוב החסדרה לאורה נבדקת, שיש שם אור חזק של השמש, בודקים באור הזה. למה אתה צודק? לא צריך להרוב עוד בחדר. פתח, הרובה שיש באמצע החדר. מברר את הגמרא עודי, אילה בעדי הרובו, אם כנגד החור, איפה שהשמש ממש זורחת, היינו אכסדרו, שרוב יאמר שזה אור מספיק, אלא לצדודי, איפה שיש צל, ואבוקה, לא, רק נר, ואומר רוב, מה היא דכתיב? ונוגע כאור תהיה, קרניים מידו לא, ושם חביון וזור, נוגה, מה הכוונה נוגה? האור של הצדיקים כאור תהיה,
הנוגה שבתחילת היום יהיה כמו אור גדול, קרניים מידו לא. מה זה קרניים? קרניים אומר אשי זה כמו כיכרן אור פניו, זה הרורין מהיד של הקדוש ברוך הוא. לא, מי זה לא? לצדיק, מזיבו של הקדוש ברוך הוא ילכו זהרורים להקריל פני הצדיקים, ולא יהיה אורם שווה לאורו של הקדוש ברוך הוא, אלא ביחס של נר בפני אבוקה. טוב, למה הצדיקים דומים בפני שכינה? כנר בפני אבוקה. רואים שהנר של אבוקה הוא הרבה יותר גדול מאור של נר. ואומר רובה, אבוקה להבדלה מצווה מילה מובחה, כיוון שזה אור יותר טוב. עונה הגמרא, אומר בנחם בר יצחק, זה אור של נר יכול להכניסו לחורים ולסדקים, הוא לא מפחד שזה ישרוף, אבל אבוקה שלמה יכניס אותו לחור, הוא מפחד שזה ישרוף לו את כל הכלי, וזה אינו יכול להכניסו לחורים ולסדקים. רב זביד אמר, זה אורו לפניו, הנר מאיר לפניו, וזה האבוקה מירה לאחורה, ודרך הבודק לבדוק אם הנר לפניו. רב פופו אומר, היי בעית והי לא בעית, מנר הוא מפחד משריפה, זהו לא מפחד משריפה. סליחה, חורים וסדקים זה לא בגלל שריפה, פשוט נר קטן יכול להיכנס לחורים וסדקים. רבינה אמר, היי משכנה אוירו, האור שלו עומד יפה יציב, והי מקטף יקטופה, הוא כל הזמן קופץ, נפסח וקופץ. אור כזה לא נוח לבדוק בו, אי אפשר, קשה למצוא בו דברים, לכן לא לבדוק לאור האבוקה. עד כאן דף זיין.